תתפזרו ברכבים שלנו וניסע. אתם תגידו שעל יד האוטו, על יד הבית, האוטו נעלם. נעלם האוטו. אבל האיתורן היה מגלה. זה האיתורן וזה לא יודעים מה קרה, איך קרה. תוך שבועיים, 3 חמו אותו חדש של יד הבית. טוב, בואו ניסע, נשאיר אותו פה, זה לבד עם מתנה. אנחנו קשורים אליו.